בוקר טוב לכולם, אנחנו לומדים בעזרת השם. פנים מהירות ומסבירות, אנחנו בפנים מסבירות, בענף א', שיעור מספר 36. מתחילים היום אות ה', למדנו בשיעור הקודם, שצריכים להתאים או לתאם בין מחשבת המציאות למחשבת הבריאה. מהי מחשבת הבריאה? להיטיב לנברא. תעזרו לי. מה מחשבת המציאות? מה מחשבת המציאות? חייב ביתר דבקות? לתקן כלים, כן. לתקן כלים שנהיה ראויים. אנחנו רוצים את היתר דבקות. לכן צריכים לחבר ביניהם. מה התמיהה שמעלה בעל הסולם במחשבת חז"ל? שמחשבת חז"ל אומרים, למה אנחנו צריכים לפעול דרך תורה מצוות ביתר דבקות? סליחה, לפעול כדי שלא יהיה לנו לחם ביזיון. אם יהיה לחם ביזיון, אז זאת אומרת שלא שילמנו מספיק. אומר, איך זה עונה? מה, אני עובד 70 שנה, אני מקבל כל כך הרבה, וגם אני עובד הרבה גלגולים, יותר מ-70 שנה, כמו שאמר דוד בשיעור הקודם, זה גם לא מספיק. אלא מה התשובה? אז הוא מלמד אותנו, בעל הסולם, איזשהו יסוד. אם אתה יכול לקבל את האור, אם יש הפכים, אז אי אפשר לקבל את האור. אם אתה תרצה לקבל את האור, וכל מה שתעבוד זה כדי לקבל את האור, עדיין נשאר בבית הפכים. אם אתה רוצה לקבל את האור, אתה צריך לוותר על לקבל את האור. זאת אומרת, רק אם אתה תהיה עם מידה דומה לבורא, אז אתה תוכל לקבל את האור, אם לא, לא תוכל לקבל את האור. לכאורה האור של הבורא והחושך הם הפכים. אז איך הם ידבקו זה בזה? זה בית מחשבות שונות לגמרי. איך הם מתקללים יחד במחשבה יחידה? זאת אומרת, מצד הבורא עצמו, מצד האינסוף, יכולות מחשבות כאלה להתקלל יחד. מצד הנברא, שרואה דרך החיסרון או דרך הפרטים, הוא לא מבין איך כאלה דברים יכולים להתקלל יחד. לא מובן מבחינה הגיונית איך בריאה ובורא יכולים להתחבר. הדרך של הבריאה היא, אם אני לא חושב על הבורא, תן לי, חסר לי, תן לי. אני רעב, תן לי אוכל. אני צמא, תן לי מים. אני מסוכן, תן לי עניין. זה הטבע הרגיל של החושך. באנו חושך לגרש, בידינו אור ואש. זה טבע הגוף, טבע היווני. אז באנו חושך להשתמש. אני לא רוצה לבטל את הבריאה. אז מה אני צריך? אני צריך השוואה צורה עם האור. אני לא יכול לקבל בלי השוואה צורה. לא באתי לגרש את החושך, הבורא ברא את הבריאה, אני צריך לגרש אותו במה שהבורא ברא, צריך להשתמש איתו. אז עכשיו הוא שואל אותנו ככה. אומר באותי, אתה, נבוא אל הבריאה בצורת מחשבת הבריאה, שזה ודאי שסוף מעשה במחשבה תחילה. כי אפילו באדם גשמי, בעל ריבוי מחשבות, גם בו יבוא סוף המעשה במחשבה תחילה. של מי? של הבורא יתברך. הבורא ברא את הבריאה כדי להיטיב לנברא. מה, הוא לא יצליח הבורא? יצליח. רק השאלה היא, איך בדרך יראו את זה? אם ילד קטן רואה, למשל, בניין שרוצים לבנות, יש היום כל מיני מקומות ש... איך זה נקרא? שמורסים בניין ובונים מחדש, שחר, איך קוראים לזה? איך שחר? פינוי-בינוי, נכון, שחר. פינוי-בינוי. נגיד אתה רוצה לפנות את עצמך מעצמך ורוצה לבנות את עצמך מחדש, נגיד אתה אומר, אני כבר ישן, אני צריך לבנות את עצמי מחדש. אתה צריך להביא בולדוזרים, להרוס את הבניין הישן שבך ולבנות את עצמך מחדש.
שאלה טובה, איפה אני שם את עצמי בינתיים? זה לא סתם, הוא שואל נכון, זה באמת שאלה שנוגעת למקום אמיתי. איפה אני שם את עצמי? מה, אני אגור באוהל? איפה אני אגור? אז זו שאלה טובה, אבל בכל אופן, זה הצד שלנו, של המחשבה שלנו, היא שאני צריך לבנות איזשהו בניין אמיתי, והבורא אצלו הכל בנוי כבר. במחשבת הבריאה, כשהבורא החליט, עצם המחשבה שלו והמעשה הם דבר אחד. זה לא שני דברים שונים כמו אצל האדם. אצל האדם כשרואה את הבניין שהורסים אותו ובונים, אז אם הוא רואה בדרך, הוא לא מבין מה קורה. הוא אומר, רגע, עכשיו מה אני אעשה? אצלי זה לוקח זמן, מה אני אעשה באמצע? מה אני אעשה בדרך? אבל אם זה הכל קורה בלי הפרש זמן, תכף, אז אין את השאלה הזאת ששחר שואל. זה אומר כי אפילו באדם גשמי בעל ריבוי מחשבות, גם בו יבוא סוף המעשה במחשבתו תחילה, על דרך משל, שעוסק בבניין ביתו. אנו מבינים שהמחשבה הראשונה שחשב בעסק זה הוא שחשב צורת בית לשבת בו. זו הייתה המחשבה המובילה, לכן הוא בנה את הבית, לכן הוא עשה תוכנית לבנות את הבית. ועל כן מוקדם לו ריבוי מחשבות וריבוי פעולות עד שגומר צורה זו שחשב מראש. וצורה זו באה לו בסוף כל פעולותם. והנך רואה שסוף מעשה במחשבה תחילה. גם אצל אדם, כמובן אצל אדם מתוכנן, לא אצל אדם שחושב ולא עושה. אדם שחושב, ואחר כך מוציא את התוכנית מהכוח אל הפועל, אז אנחנו רואים שסוף המעשה היה קודם במחשבה. חשב, תכנן, ואחר כך בא לביצוע. והנה, סוף המעשה. הוא הכותב והתכלית שבשבילו נברא כל אלו, והיינו כדי לענות לבריאותיו, כמו שכתוב בזוהר. אז מה התכלית של הכל? לענות לנבריו. נודע שמחשבתו יתברך גומרת ופועלת תכף. זה נקודה חשובה להבין שזה שונה מהאדם. מה הכוונה תכף? בלי הפרש זמן. היא גומרת ופועלת תכף. שלא אדם הוא להיות מחויב לכלי מעשה. מה הכוונה לכלי מעשה? לפירוט. אדם תופס מהפרטים אל הכלל. הוא חייב פרט ועוד פרט ועוד פרט ולחבר ביניהם. זה נקרא כלי מעשה. אלא המחשבה, אצל הבורא, המחשבה לבדה גומרת כל הפעולה, תכף ומיד. הוא חושב, זה נעשה. דבר מאוד יפה. בן אדם אומר, גם אני רוצה ככה. אתה לא יכול. צריכה המחשבה לא גומרת, אתה צריך לכלי פעולה. לפי זה, מובן שתכף בחושבו יתברך על דבר הבריאה לענות לנבריו, תכף נמשך ונתפשט האור הזה, ממנו יתברך בכל צביונו וקומתו ובכל גובם של התענוגים שחשב בהם. שכל זה נכלל באותה מחשבה שאנחנו מכנים אותה, מחשבת הבריאה. איזה חלק של הזהות זה, דוד? נכון. חלק הראשון, שמחשבת הבריאה אומרת, הזהות היא זהות של שלמות, כי מצד הבורא, זה לא מצד הנברא, הנברא עדיין לא מרגיש את זה. אבל מצד הבורא זה דבר שלם, זה מחשבת הבריאה. אצל הבורא לא שייך שהוא חשב וזה עוד לא קרה. זה כבר קרה. אז למה אני לא מרגיש את זה? כי אני תופס מהפרט אל הכלל. והבן זה היטב, כי מקום שאמרו לקצר בו, למה? כי אין לנו תפיסה. נכון, קר ביומר א'. וזה שאמר הרב זל. עד לפה יש שאלות? אין שאלות. מה אמרנו עד כאן? באותי. מחשבת הבריאה, ודאי, היא לא רק עתידה להתקיים, היא כבר קיימת, בצורה שלמה. זה מה שאנחנו אומרים, זה מחשבת הבורא. הלאה. וזה שאמר הרב, מתחילה היה אורן זוב ממלא כל המציאות? ושאלנו, איזה מציאות יש פה?
אומר, מציאות ברמה הגולמית שלה, עוד לפני שהאדם תופס, בתוכנית. אבל התוכנית זה גם גמר הפעולה מצד הבורא. אז מתחילה יאור אינסוף ממלא כל המציאות. פירוש. כיוון דחשב השם יתברך לענות את הנבראים, והאור מתפשט, והאור התפשט ויצא מלפניו, כביכול, תכף הודבר באור הזה הרצון לקבל את הנעתו. ותשבות בזה גם הרצון, הרצון זה הכוונה הבריאה, החושך, הוא כל מידת גודלו של האור המתפשט. כלומר, שמידת אורו ושפעו כפי השיעור שרוצה ליהנות, לא פחות ולא יותר, ודוק בזה. וכמה הוא רוצה ליהנות? אין סוף. מה גודל הרצון אבי? מה גודל הרצון שברא הבורא? אין סוף. לפי מה אני יודע שגודל הרצון הוא אינסופי? לפי גודל, הוא אומר לפי גודל ההשפעה. כמה שהוא רוצה להשפיע, ככה צריך להיות רצון לקבל את האור. לכן הרצון לקבל הוא אינסופי. מה הכוונה אינסופי? אינסופי הכוונה היא קדמון? לא. אינסופי לא הכוונה קדמון. לא להתבלבל בין המושגים קודם ונמשך לסופי ואינסופי. שני מושגים שונים, כן. גימל גם כבר קיים מצד הבורא? לא. הכל כבר קיים? מה? מה זה מצב הגימל? גמר תיקון. כן. אין לו מצב על בית גימל, הכל בדבר, הכל יחד. הכל בית ובעונה אחת. נכון. אז גם מבחינה, אז מצב הגימל קיים, זאת אומרת רק צריך לגלות את מצב הגימל. גם בנו זה כבר קיים. אנחנו, לא הוא. כן, אבל זה אומר שזה כבר קיים, רק צריך להתגלות, לא צריך... נכון מאוד. כן? נכון מאוד. ועל כן אנו מכנים מהותו של הרצון לקבל המוטבע באור הזה מכוח מחשבתו יתברך בשם מקום. אז שימו לב, מה שהרבה אנחנו מצטטים את אות י' ד' בהקדמה לספר הזוהר, שאומר, כמו שדוד מזכיר פה, מצב א' ב' וג', שמצב א' זה מחשבת הבריאה, שהוא דבר שלם בכל השלמויות. מצב הבית זה כבר גילוי התחתון, שזה זמן התיקון. מצב הג' שגם הנברא יגיע למה שהיה במצב א'. אבל זה גם מצד הנברא. אז זה אנחנו רואים פה, באות ה'. כמו שראינו שם, פה יותר בפירוט. והוא מסביר לנו למה. למה יש את מצב א' הזה? למה אני צריך להאמין שהבריאה היא כבר שלמה? כי הבורא ברא את הבריאה. יכול להיות שהוא יברא אותה לא שלמה? לא יכול להיות. זה לא רק שלמה עם רצון לקבל אינסופי, אלא רצון לקבל בעל מנת להשפיע בצורה אינסופית. ופה זה לכאורה קצת קשה. אתה בראת את הנברא שהוא כבר רוצה להיות עם צורה של השפעה? מה, לא צריך את כל התהליך של לחם ביזיון, של צמצום, ואחר כך הסתלקות האור, ועבודה של קו, וזיווגים? לא צריך את כל זה שהתחתון יעשה? העליון לא צריך את זה. התחתון צריך את זה כדי שהוא יוכל לגלות. זאת אומרת שכל הבחינה הזאת של כל הזיווגים, כל העבודה בשיטה אלפי שני, שזה, איפה זה מצב העבודה? איזה זהות זאת? איזה זהות? רביעית? בשביל מה צריך את הזהות של הזירנפין, הזהות הרביעית? רק כדי לגלות את הזהות הראשונה שכבר קיימת, זה לא כדי לבנות אותה, כדי לגלות אותה. זה הכלל. הכלל הוא במחשבה, כולם, שזה הכלל, בחומה עשית. אז אם זה הכלל, אני רק צריך לגלות אותו. איך אני מגלה אותו? איך אני מגלה אותו? על ידי פעולות שאני עושה, של קודם, נמשך, עולה, יורד, מבטש, הולך, חוזר, בוכה, צועק, מתפלל, רב, מתפייס, זזים, לא נורא, חולים, בריאים, מגיעים בזמן, לא מגיעים בזמן, הכל משחק. לא להתרגש מזה יותר מדי, אבל להתייחס לזה ברצינות. והכל בא כדי לגלות את הכלל
שאנחנו מאמינים שהוא כבר קיים. זה נכון גם לגבי דברים קטנים, אפילו בחברים. אנחנו אוהבים אחד את השני או לא, יש פה אהבה, צריכים לגלות אותה. צריכים לגלות אותה, צריכים להאמין שהיא קיימת. אתה מסתכל על יהודי, אתה אומר, רגע, רק אני שלם או גם הוא שלם? גם הוא שלם. ועל כן אנו מכנים מהותו של הרצון לקבל למודבר באור הזה מכוח מחשבתו ידבר בשם מקום. על דרך משל באומרנו שאדם אחד יש לו מקום לקבל סעודת ליטרה לחם, והשני אינו יכול לאכול יותר, מחצי ליטרה לחם. באיזה מקום אנו מדברים? לא מגודלם של בני המאיים, זולת מגודל החשק והרצון לאכול. ומה זה חשק ורצון ברוחניות? בחירה. ואינך רואה בבחירה איזה זהות זאת? ב' ג' נכון, סליח, יופי. ג' מה? ג' נכון, יופי. ואינך רואה שמידת מקום הקבלה של הלחם תלוי בשיעור הרצון והחשק של האכילה, דיינו בבחירה שלו. ואין צריך לומר ברוחניות. אשר הרצון של קבלת השפע הוא המקום של השפע. והשפע נמדד במידת הרצון, ואם מדובר על קדושה, על גילוי, התכלית, אז מדובר על הרצון לקבל בעל מנת להשפיע. סיכום. את רוצה לשאול? בבקשה. זה קצת שאלה, הוא אמר שאי אפשר להבין בהתחלה, ובכל זאת, אולי כן עדיין אפשר לשאול, איך יכול להיות שאצל הנברא יש שתי מציאויות, יש מציאות אחת שלמה ומציאות אחת חסרה. אפשר להבין את זה כשיש שני אנשים, אבל אם זה אותו אדם, אז איך אתה יכול להגיד עליו שהוא מציאות א', והוא כרגע מציאות ב'. זו אותה ישות. השאלה שלי מובנת? מכיוון שיש לנו כמה רבדים בחיים, אז אנחנו יכולים להיות בכמה מציאויות יחד. איזה בעיה יש בלהיות בכמה מציאויות יחד? למשל, אתה יכול להיות גם אבא, וגם תלמיד, וגם מורה. מה הבעיה? כל פעם אתה פועל לבחינה אחרת שבך. כן, אבל אם אתה מדבר על רגש מסוים שאתה מרגיש אותו בעוצמה, אז אתה לא יכול להגיד אני מרגיש ואני לא מרגיש. אתה יכול להגיד אני מרגיש עכשיו כך, ואחר כך אני מרגיש אחרת. אבל באותו זמן? באותו זמן אי אפשר, לכן נתנו לנו מבחינת הזמן, כדי שנוכל לפעול את בית ההפכים הללו בבית מקומות ובית זמנים. זו הסיבה, בגלל זה נתנו לנו גם עניין של זמן. אחרת באמת לא היינו יכולים להכיל את זה. נכון, אבל איך אפשר להגיד שהמציאות שלמה, מחשבת הבריאה, הבריאה מקבלת את כל ההטבה מצד הבורא, ומצד הנברא היא לא מקבלת באותו זמן. אם מדובר על הבריאה, אז או שהיא נהנית או שהיא לא. מכיוון שזה תלוי בהסתכלות. אם אתה מסוגל לתפוס את הכל ביחד, נאמר, אתה מסתכל עכשיו על הספר, אתה רואה אותו מצד אחד לבן, פשוט מסתכל מצד השני רואה אותו חום. אם אתה היית מסוגל לראות בראייה מרחבית, משני הצדדים, היית רואה אותו גם חום וגם לבן. אבל זה שרואה בראייה מרחבית, רואה אותו גם חום וגם לבן. אין לך ראייה מרחבית. ואז זה תלוי בצורת ההסתכלות שלך. אתה רואה מצד אחד, אתה רואה לבן, אתה עולה לצד השני, אתה רואה חום. ולמה אני לא רואה? כי אין לך ראייה מרחבית כזאת, ראייה מקיפה. יש לך ראייה מצד אחד. אז אני רואה שאין לנו זמן לסיכום, אז נעשה סיכום קצר. סיכום קצר, נשאר לנו הרבה זמן, רק מה אמרנו באות ה', אמרנו שבמחשבת הבריאה, היות והבורא אין עניין אצלו של סדר, אלא המחשבה מיד גומרת, אז ודאי שמחשבת הבריאה, שהיא התכלית, מחשבה תכליתית, ומה התכלית? להיטיב לנבריו, ולהיטיב לנבריו זה רק
כאשר הנברא יכול להיות במנת להשפיע. זאת אומרת שיש את מצב האלף, שכל הבריאה כולה שלמה בכל השלמויות בבת אחת. מעצם זה שהבורא רצה לברוא את הבריאה, מעצם זה שהוא חשב לברוא את הבריאה, הכל כבר נעשה. שזה הישות או החלק בבריאה שכבר קיים. זה בכוח, זה פוטנציאל, זה העתיד, שאצלנו יש הבדל של זמנים. אז העתיד עוד לא נמצא בהווה, אבל אצל הבורא אין עבר הווה ועתיד, אלא הכל קיים באינסוף ביחד, במחשבת הבריאה. לכן במחשבת הבריאה שאין זמן, גם לא זמן רוחני, כי עוד לא הייתה תנועה, כי הנברא עדיין לא בא לפעולה מצד עצמו, לכן אין תנועה, לכן בא אינסוף. הכל קיים כדבר שלם. אצל אדם זה אחרת. עוד אומר שהרצון הזה הוא רצון אינסופי, שלא תחשוב שהוא סופי, כי זה לא תלוי בנברא, זה תלוי ברצון הבורא, כמה הוא רוצה להשפיע. ולכן במחשבת הבריאה יש רצון אינסופי, לא סתם רצון אינסופי, רצון בעל מנת להשפיע אינסופי. זה לא רצון לקבל, כמו שאנחנו אומרים באינסוף, שיש עיגולים שמקבלים בחיצוניותם, שמקבלים בצורה אינסופית. במחשבת הבריאה זה מקבל בעל מנת להשפיע בצורה אינסופית. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהי זהות האלף? ומדוע צריך לומר שחייב שהיא קיימת? שאלה שנייה. אם אנו אומרים שזהות האלף היא רק עתידית, מדוע אנחנו אומרים שהיא כבר קיימת? שאלה שלישית, מה ההבדל בעניין זה בין תפיסת הנברא לתפיסת הבורא? עד כאן היום, תודה.